קהל המלווים של אופרה חזה בדרכה האחרונה לפני שעה קלה היה בבואה של האנשים שהקיפו אותה כל ימי חייה. קהל רב של תושבי שכונות לצד אומנים מפורסמים, פוליטיקאים ומעריצים שנשארו לעמוד בבית העלמין עוד זמן רב לאחר שטקס הלוויה הסתיים. שירה פליקס הייתה שם. קראו לך אופרה, הזמיר מהתקווה. אכן היית זמיר של תקווה. לעם כולו, לעולם ומלואו. אם אני אוכל להגיד בצורה סרקסטית, אומן היה מאוד שמח אם היו בין לו רוב עם כזה להופעה. היה לצערי הרב בהופעה האחרונה, קוברים את הילדה משכונת התקווה. ילדת הזהב, אין לי ימניות, אבל היא נסיכת תימן. נשמה טובה שלא היה מגיע לה להפסיק את היצירתיות שלה. זה קורה, זה אפשר להגיד, קולגה, קולגה את מצוינת, קולגה מיוחדת, אישה נהדרת, מה אפשר להגיד? חמודה, חמה. מתוקה, תקשיב, אין כאילו לפעמים מוזר שאתה חושב למה דווקא המקסימים ביותר איכשהו נעלמים מאיתנו. יש לי זיכרון מאיזה הופעת התנדבות שאנחנו מדברים על זה שהיא הייתה צדיקה. אני פשוט זוכר שהיא החזיקה לי את היד ואז עלינו, כולם עלינו לשיר וזה, והיא כל הזמן החזיקה לי את היד. זאת אומרת, פעמים אחות טובה. במשך שבועיים עצרה המדינה את נשימתה. כל הודעה לעיתונות שפרסם בית החולים על מצבה של אופרה חזה גרמה לאנשים להיטלטל בין תקווה לייאוש. אתמול בערב שודרה הידיעה על ההחמרה במצבה. הידיעה הייתה כמו מילות קוד לצו גיוס של המעריצים שהגיעו מכל רחבי הארץ לבית החולים רק כדי לשמוע שאופרה חזה נפטרה. שירה פליקס שבה ומדווחת. אתמול בשעה 7:40 בערב נדם ליבה של הזמרת אופרה חזה. משפחתה של אופרה והמרכז הרפואי על שם שיבא מודיעים בצער רב ובכאב על פטירתה בטרם עד של אופרה חזה אשכנזי ז"ל. אופרה נאבקה על חייה במשך 13 יום ביחידה לטיפול נמרץ בבית החולים. תנחומינו הכנים למשפחה הכואבת. יהי זכרה של אופרה ברוך. מיד כשהחלו השמועות על מותה, הציפו את בית החולים עשרות מעריצים שבאו מקרוב ומרחוק לחלוק לכבוד אחרון. כל אחד מרגיש קרוב אליה, בשירים שלה, בסרטים שלה, באישיות שלה, ביופי שלה. אני בכל אופן הרגשתי מאוד קרובה, אני הרגשתי ש... פשוט קמתי ויצאתי מהבית והגעתי לפה ולאסוף כל טיפה של מידע עליה ברגעים האחרונים שלה. לפני 10 שנים המלך נפטר, ועכשיו המלכה. אתה הגעת לכאן במיוחד כששמעת את ההודעה? במיוחד. אני אהבתי אותה ואני התגאיתי בה במיוחד בזמרת שלנו וכואב לי מאוד לשמוע מה שקרה. מסתורין עדיין אופפת מסיבות מותה של אופרה חזה. רופאיה ובני משפחתה סירבו גם אתמול לגלות ממה סבלה. לטענתם אופרה ביקשה מהם במפורש לשמור את הגורם למחלתה בסוד. לאחר מאבק עיקש בין 13 ימים במהלכם הביאו מומחים מהארץ ומחו"ל לבדוק את אופרה, התפתח אתמול זיהום פטרייתי בדמה שהכריע אותה. למרות שבשנים האחרונות זכתה אופרה חזה למעמד של כוכבת על בינלאומית והפכה לאורחת קבועה בתוכניות האירוח הנחשבות בארצות הברית, היא תמיד הייתה ונשארה אופרה חזה משכונת התקווה. הבמאי בני זעדה, יליד השכונה אף הוא, יצא היום לביקור חוזר בשכונה שמותה של חזה הותיר בה פצע פעור, אולי יותר מבכל מקום אחר בעולם. הנה כתבתו. Thank you.
יש לך עוגה? אני בת 32, יש לי שלושה ילדים. אני מעריצה את אופרה חזה מגיל מאוד צעיר. משנת 83. יש לי כאן חומר משנת 83, שכולל את כל ההופעות שלה, את כל הגלויות שלה, כל הקריירה של החיים שלה. אני רוצה לסגור מעגל בזה שאני מראה את כל החומר שיש לי, כי אהבתי אותה בשקט. אני לא שמתי עין דקה, כל הזמן היא מול העיניים שלי. זה לא סתם זמרת, זה כמו אחותי הייתה לנו. ובכלל, לחמנות, פרח, מה נגיד לך? אין לי לדבר עליה. אין, חבל לדבר, אני מאוד עצובה. הרבה טובות עשה, הרבה. תהיה בגן עדן. תהיה בגן עדן. פה עשה לנו מסיבה, עשה לנו אוכל, עשה לנו הכל מתי חצבה. שולחנות היום מפה עד שמה, שולחנות של אוכל. עשה הרבה, הרבה. כתבתי לדודו טופז בחלום שלי שאני רוצה לשיר עם אופרה חזה, ושלחתי לו את זה בפקס, את החלום הזה הוא כבר לא אוכל להגשים. אבל אני עושה צעד. מה היה החלום? לשיר עם אופרה חזה. חבל לנו מאוד, חבל עלינו, שערנו הרב למשפחה היקרה ולעם ישראל כולו, וזה מוכרת וכל העולם שרה רוגדת ומשמחת, ומשמחת. קשה לי קצת, אני אשיר אותו, אבל קשה לי קצת עם התפילה לאלוהים, כי אני מרגישה שאלוהים לא שמר עליה. אופרה חזה הלכה לנו כל כך מהר, ריבונו של העולם, נפש תורה. שרה ורוגדת בית מלך וכולנו ראינו הרב. ביום החתונה של אתם הייתם, אני יצאתי עם המגשים עם האוכל לחלק ברחוב לכל הקשישים. היום אני מרגישה שזאת החתונה של השנייה. זה כואב. אני לא אגיד כלום, אם אחת כזאת הולכת אז מה נשאר עוד? כל הטובים אלוהים מוקח אותם. חתונה שלה יפו אמרה עלי אחותה השכינה של הילדה שלי, וסלמה, אמרה קומי תרקדי, קומי תעתי רק לולולולוש. מה נודע לנו בכלל כל הסיפור הזה? בכלל לא נודע לנו. על מה כל ה... שיפתרו לנו את הבעיות של מה שהיה שם בכלל. לא נתנו לנו בכלל לגשת לבית חולים, לדעת מה שיש לה. לא כלום. חבל עליה סעירה, מה ראת החיים שלה? חבל. אתה בלי ילדים, בלי כלום. זה תשימי בצד. למה בצד? טוב, בן אלוהים זה. זה בן אדם, את אומרת, טוב. יש לה לב לבן, טוב. מה נעשה? כל, כמו עבד אל-חלים, כמו פריד אל-אטרש. כך האנשים. היא זמרת טוב, שמעינה ברדיו, בקסט, בכל העולם. יאללה, לא ימי עזור. יאללה, בתראות. שמור נא ואל תעזור. תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזור. אני לא יכול לשכוח לילה אחד לפני כמעט 15 שנה, שחשבנו שכבר אז איבדנו את אופרה. הלכנו לחפש בליל הרפל בדרום הר חברון את המטוס שלה שהתרסק. והנה אז אלוהים מתערב, ומתוך הערפל יצאה אופרה המומה מטולטלת, אבל בריאה ושלמה. כמה כואב שהפעם, 15 שנה יותר מאוחר, אלוהים לא יתערב, ואיבדנו אותה. בוא נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים. תן לנו כוח עוד ועוד, שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזור. תהיה נשמתה צרועה בתחור החיים, תהיה נשמתה בגן עדן, ואנחנו אוהבים אותך מהמקום הקטן הזה שפרשת ממנו, אוהבים אותך מאוד. תודה שנתתם לי לפחות את הרגעים האלה. אני מרגישה שהקדשתי חלום יותר גדול ממה שרציתי כל החיים. תודה רבה.